Alma
אתה לא יודע. חושב, קצת צלם. רבותיי, אנחנו נעשה הפסקה. שנכבד את כבוד הרב, מורד האתרא, הרב בנימין, רבי אטיאס, ברשות כבוד רב בית הכנסת הרב פיטוסי שליטה, ממלא מקום ראש העיר הרב אוריאל בוסו, יושב ראש המועצה הדתית הרב אורשלימי, הגבאים, הרב מלול, הרב ביטון, הפייטנים, קהל קדוש ונכבד. אומר לכם איך אני זוכר את סבא שלי, קראו לו הרב רפאל ברדוקו, הוא היה הרב הראשי של מקנס מצד אמא שלי. הבן דוד שלו זה היה הרב שלום משש, הרב הראשי של ירושלים, היו בני דודים. היה בא אצלו הביתה, היו יושבים עם השיר ידידות, הכל בעל פה. הדפים מונחים אצלהם בידיים ושרים ומתווכחים ביניהם אם היה איזה טעות קטנה, כמו ספר תורה. ככה אני זוכר אותה. יש מעלה גדולה לשירה, שבן אדם קם בבוקר, מה המילה הראשונה שהוא אומר? מודה אני לפניך. מודה אני לפניך זה שירה לקדוש ברוך הוא, אני מודה לך. כל השירה זה תודה לקדוש ברוך הוא. אין דבר מובן מאליו. מוקח עברים, מדיר אסורים, זוקף כפופים. איך אנחנו אומרים בסליחות? מה יתעונן אדם חי? ברגע שאתה חי, מה אתה תתעונן? אין לך, יש לך לבתי חולים, לך לבתי עמים, תראה, צרות מפה על הודעה חדשה. שבן אדם שר ומודה לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר, זה לא כפוי טובה בן אדם, זה בן אדם שמודה. הקדוש ברוך הוא לא צריך את זה. איך אמר הפסוק? למה לי רוב זבחיכם אמר השם? החפץ להשם בעולות, בפרים, הוא לא צריך את זה. אלא שאתה מודה, אתה מראה לקדוש ברוך הוא, אני לא כפוי טובה. אני מודה לך על כל מה שנתת לי. וככה אנחנו מתחילים את הבוקר, וככה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. וזה החשיבות של השירה, שאדם שר ומתבונן על המילים האלה. מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא? כתוב בגמרא בסנהדרין בדף צדיק ד' שהקדוש ברוך הוא רצה לעשות את חזקיהו המלך משיח. למה? מכיוון שהוא היה צדיק גדול. כולם בזמנו למדו תורה. כל העם, מקטן ועד גדול, הגמרא אומרת ידעו תורה שם. והקדוש ברוך הוא עשה לו הרבה ניסים לחזקיהו המלך. עשה לו את הנס שהוא ריפא אותו. הוא היה הרי חולה, הוא היה צריך למות. כמו שאמר הקדוש ברוך הוא לישעיהו הנביא, לך לחזקיהו המלך, צם לביתך כי מת אתה ולא תחיה. למה? כיוון שהוא לא נשא אישה, הגמרא אומרת. למה הוא לא נשא אישה? הוא ראה שמת את עצמו מנשה, שהוא עובד עבודה זרה, הוא לא רצה. וישב הגמרא מעריכה שבכל זאת היה צריך, והקדוש ברוך הוא ריפא אותו. היה לו גם את הסיפור של סנחריב המלך, שסנחריב ב-180,000 ראשי גייסות באו וצרו על ירושלים. והגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא הרג אותם בן לילה אחד. איך הקדוש ברוך הוא הרג אותם? בגמרא, כתוב במדרש שהקדוש ברוך הוא נתן להם לשמוע את השירה של החיות הקודש. מי זה אמת? והוא רצה לעשות אותו משיח. באה מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, אומרת לו, ריבונו של עולם, דוד המלך שאמר לפניך שירות ותשבחות כל כך הרבה, לא עשית אותו משיח. וזה עשית לו שני ניסים. אחד, ריפאת אותו, ואחד עם סנחריב, ולא אמר לפניך שירה. אבל היה ויכוח בין חזקיהו המלך לישעיהו הנביא, האם הוא צריך לומר שירה או לא. חזקיהו המלך אמר, התורה שאני לומד, וכל העם עומדים זה מספיק, אין צורך בזה. וישעיהו הנביא אמר לו, בכל זאת אתה צריך לומר שירה לקדוש ברוך הוא. אומרים שישעיהו הנביא צדק, בגלל שמידת הדין צדקה אמרה, הוא לא אמר שירה, בגלל זה הוא לא נהיה משיח. רואים את המעלה של השירה שבן אדם שר. יש אנשים שאתה רואה אותם עם שמחת חיים. כמו שאמרנו, מה עיתונן אדם חיים? כל דבר טוב. אין הקדוש ברוך הוא. סבא שלי זכרונו לברכה, רבי רפאל ברדוקו, היה מייחד אותו הדבר הזה. כל הזמן היה שר, היה הולך ושם. יש כאלה הלוך ילך ובכור, יש כאלה הלוך ילך וישיר. ואלה תאמרות או עקים. מה לך קטע? אתה נושם, אתה בריא ברוך השם, מרים את היד, חוקח אמרים, תשמח, תודה לקדוש ברוך הוא. וזה יש אנשים שדורות כל הזמן הולכים ושרים. שר בתוך הלב שלו, הוא שמח. מה נשמע, אדוני, ברוך השם, מודה להשם, ולא מהשפה ולחוץ, הוא באמת מודה לקדוש ברוך הוא, שהוא חי והוא נושם. ולא יותר מזה. יש לו, איך אמר יעקב, תן לי לחם לאכול בגד לראש, ושבתי בשלום לבית אבי. לא מעבר לזה, לא צריך יותר מזה. כתוב אצל נבות, היה אחד נבות בזמן אחר, הוא היה לו קול יפה. והיה שר בבית המקדש, שהיו עולים לבית המקדש, היה שר. פעם אחת, והעם היו נהנים ממנו. פעם אחת כתוב במדרש, שהוא לא עלה לבית המקדש. התעצל, ישב בביתו. ואז קרא לו כל הסיפור הזה, מידת פי כתרגל. אמר לקדוש ברוך הוא, זה נתת לו קול יפה, בשביל מה נתן לו?
הקדוש ברוך הוא בשביל עצמו, וכל אחד שהקדוש ברוך הוא נותן לו איזה מעלה, זה לא בשבילו, זה בשביל הציבור. לך נתן כל יפה, זה בשביל תשאיר לקדוש ברוך הוא. אי אפשר, איך הגמרא אומרת בתענית, שמורידים חזן, מה המעלה שלו? שיש לו קול ערב, קול נעים. כי לא תאר, הקדוש ברוך הוא אחד שיש לו קול לא טוב. והוא נבות, לא שר באותו זמן. ואז הקדוש ברוך הוא הכניס ללב אחר את כל הסיפור הזה שלקח לו את הכתר שלו. והמדרש מביא איזה פסוק שמתי שאתה עולה לקדוש ברוך הוא לבית המקדש, אז ולא יחמוד איש את ארצך. מתי שאתה עולה. אבל אם אתה לא עולה, אז יחמוד איש את ארצך. רואים את הקפדה של הקדוש ברוך הוא בדבר הזה. מי שיש לו קול נעים. וזה חיוב על הזמרים, אלה שיודעים באמת לשיר. לא כל אחד חנן אותו הקדוש ברוך הוא בקול יפה. אבל מי שחנן אותו רואים שזה השליחות שלו. תלך תשיר. אתה גם משמח אלוקים ואנשים עליו. הערבי שירה האלה באמת צריך לראות לבאים שעשו את זה לציבור שמשתתף בזה. שאנשים שבאים, שבאמת שמים לב על המילים, ובזה הם מתחזקים כל השבוע, וכל החודש, שהם יודעים שאין דבר חינם. זה אדם הקדוש ברוך הוא נותן לו חיים, ייתן לו ילדים, ייתן לו פרנסה, תודה לקדוש ברוך הוא על הדבר. ואם רצון באמת שמהערב הזה יצא לנו רק חיזוק, שנודה לקדוש ברוך הוא על כל דבר חינם, וגם צריך לזכור עוד דבר אחד, ובזה נסיים. יש תשובת הרשב"א, סימן רש"ט, חלק א'. שאלנו אותו שם על איזה חזן אחד שהיה מזמר יפה, אבל גם היה נהנה מזה. שאלנו את הרשב"א האם זה טוב או לא טוב, שהוא נהנה מהדבר הזה. אומר הרשב"א, הכל הולך על כוונת הלב. אם בן אדם נהנה מזה שהוא משבח את הקדוש ברוך הוא בקול יפה, אבל זה ודאי טוב. ומה תשבח אותו? זה כמו קין והבל, זה הביא מבחורות צונות וזה הביא מהדבר הכי גרוע. אז אם הוא משבח את הקדוש ברוך הוא, הוא מתכוון לשבח את הקדוש ברוך הוא, זה מצוין. אבל אם כל המטרה שלו זה רק בשביל לשבח את עצמו, אז הוא אומר, נתנה עליי בקולה, כן צניתיה. ומרן הבית יוסף מגיע, זה בסימן ג' באורח חיים, וגם זה נפסק להלכה בשולחן ערוך, שהחזנים וגם הציבור שמזמרים בקול יפה זה דבר טוב. אבל אני מזמר בקול יפה בשביל שהקדוש ברוך הוא, אני רוצה בזה להראות לו את המעלה שאני נותן לו. אבל לא בשביל, אני עושה את זה לטובת, של להשתבח עם עצמי. וזה ודאי ובטוח פה שהחזנים פה וכל הציבור שמזמרים לקדוש ברוך הוא זה בשביל להודות לו ולשבח אותו, ובזה הם עושים את זה בכל נעים ובעזרת השם, שהגבאים ימשיכו בדבר הזה. לא חד פעמי, משהו קבוע בעזרת השם. שיהיה את זה בכל מקום בעיר הזאת, ונודה לכל העסקנים שעסוקים, גם על היחידה של התרבות תורנית של העירייה, שדאגה לדברים האלה מה שהם דואגים, וככל שהציבור יותר ישתתף בזה, זה יהיה חסד, שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על הדברים האלה, והקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל מילי דמתה. קודם כל, אנחנו רוצים לברך את כל הקהל, ברוכים הבאים, ויש לנו את הכבוד לארח פה את הרב מטיאס, את הרב בוסו, את הרב אורשלימי. אז אנחנו גם נשמע מספר מילים מהרב אוריאל בוסו. בקצרה, אתם בטח באתם לשמוע, לא באתם לשמוע דיבורים. ברשות הרב הראשי, ראש אבות בתי הדין, תקווה, הרב הרב בנימין אטיאס שליט"א, זכינו, יודעים פה אנחנו מדברים בפחות שעל כיסאו של הרב מלכה זצ"ל, שהיה מרוקאי, לפחות יושב גם כן ממשיך דרכו, מי שכיבד אותו כל כך הרבה שנים וביאר את שמו, חתנו של רבי דוד קפון, גם כן גיסו של החתן של השם. אז יש לנו ככה רב שאנחנו שמענו גם שומכת של הרב קוטובו, זה זכות כולנו לדעת מהי מורשת הגבאים, המסורים הנאמנים, משה ביטון, משה מלול, הרב נתן טיפוס שליט"א, ראש המועצה הדתית, הרב אליהו אורשלימי, יעקב עשהאל. האמת היא שבכל פעם אני אומר, אתם יודעים שגם כן כשהייתי יושב ואני בכל אופן צעיר, ותמיד מור זקני על הרווחה, כי והיה קורא את היגל יעקב את הפיוטים, אז תמיד אומרים, בשולחן כשאומרים פיוטים לא צריך להגיד דבר תורה, כי רק פעם אחת ממזמור שיר יום השבת ביקשנו פירוש של הדבר הזה. אני זוכר שישבנו אחד מרבני המשפחה למעלה מ-40 דקות, רק בית אחד שמסביר מהחלק של מזמור שיר יום השבת את הפירוש שלו. כשאנחנו קוראים את השיר ידידות ואת כל הפיוטים, אין לנו אפילו הבנה כמה עומק וכמה סודות יש בדברים הללו,
ולפאר את הקדוש ברוך הוא בדרך השירה, זה הדרך הנכונה, כשאנחנו קוראים את שירי שלמה וחוכמתו, ואנחנו יודעים שהציפורים יש להם את השפה שלהם, כל אחד את השפה שלו, וכולם בכוונה אחת להודות ולהלל ולשבח לקדוש ברוך הוא, ואלו הדברים הנכונים והמכוונים. כששמעתי את האלף שר, אז אמרתי, לפחות ממשיכה המורשת, וזה הדבר החשוב. ואני רוצה לברך את הקהל הקדוש הזה, ואני רואה שבאמת באו בהמוניו, קודם כל על הרעיון. אני בערב שבת הולך בכל מקום שעושים בקשות, ואתם יודעים, לפעמים בערב שבת קשה לאנשים לצאת, ואין הרבה. מוצאי שבת כזה ארוך, מקום שאנשים סתם, והנה ברוך השם על היוזמה, שארגן פה משה מלול, ואמרתי לו שהדבר הזה אני אעתיק אותו גם במקומות אחרים. הנה הרב בוסו, זה היוזמה של רבי יוסף. כמובן זה כבר לא עצמו בפתח תקווה. אבל אם הוא לא היה לו פרטנר, אז לא היה. אז קודם כל להודות לך ולהעביר את הדבר הזה, זה חשוב, ואנחנו תמיד נשמח להיות לעזר והכי שמח למנע ולשנע את הדברים הללו. תמלאו את כל השבתות, שיהיה לנו כל שבת ללכת. שבת הבאה כבר יש לכם שם, הנה אמרו לי, לקחנו את הרעיון הזה, יהי רצון שנזכה ביחד, להגשים תורו לאדירה, ונזכה לכולם. כל כזאת נכבד, לי כאשר אני לא אעריך, לקבלתי לשמוע את השירה, את הפיוט. באמת בדיבור כבר, רב הראשי, ברדת מעלת השירה. כתוב, קבל את השם מעונך. אומר מדרש, אל תקרא מעונך, אלא מכינך. שאם יש לו כל ערב, אז ישיר לקדוש ברוך הוא, ישבח לקדוש ברוך הוא. כמעט דבר גדול, שירה על השם יתברך, קוראים בתפילה, אפילו חיות הקודש, או הפנים המלאכים, הם שרים לקדוש ברוך הוא, שרים לבורא עולם, הם מביאים מבית המקדש, שהמקום הכי קדוש שיש, היו שרים לפני הקדוש ברוך הוא. יש מסכת ערכים, כתוב בדיוק איך היו עומדים הלוויים, בשיר, כתוב שהיו צוערי הלוויים, עומדים בין הלוויים. מה זה צוערי הלוויים? אז בדבר שתי גרסאות, במשנה אומרים צוערי, יש בהם צעירים. יש לוויים קטנים, כמו ששאלו פה אליהו מלול. יש את הקטנים, היו באים בין הרגליים של הלוויים הגדולים, וגם כן היו שרים. אבל יש להם צוערי, למה צוערי? היו מצערים את הגדולים. למה הקטנים שהם כל יפה, יותר מהגדולים. הגדולים היו מצטערים, היו גונבים להם את ההצגה. אבל כמו שקיבל מורינו רבינו, הרב הראשי, זה העיקר שיכוון ליבו לשמיים, לא בשביל שישתבח מזה, לא בשביל להתפאר מזה, אלא כל כמובן השם שמיים, השם יתברך. כאן עוד רבינו בנאמץ, הביא את הפסוק, שמוע אל הרינה ואל התפילה. אומר שזה טוב לשיר בקשות בבית הכנסת. במקום תפילה, שמה לשיר, שמה להגיד את הרינות, את הפיוטים, את הבקשות. מה יותר מתאים בבית הכנסת שלנו, בבית הכנסת יחזקאל בחור, שבית הכנסת הזה ממשיך מורשת יהדות ספרד בגאון, בכל האזור, בפרט, בכל בית תחתימה בכלל. יש פה כל הזמן אירועים, בר מצוות, שבתות חתן, כל הילדים שבאים לפה, יוצאים מקום חם, מקום שממשיכים את המורשת של צפון אפריקה. בגבאים שלנו, רבי משה ביטון, שמוסר את נפשו למקום הזה, רבי משה מלול, ממשיכים את מורשת צפון אפריקה, מקפידים על כל המנהגים, החזן שלנו, רבי ציון קקון, שהם יאריך ימיהם בטוח, שאותם הנעימים, ויותר מתאים המקום הזה לעשות שירת הבקשות, פשוט אבותינו הקדושים, אלה שכל גדולי הדורות, הספרדים היו מחברים פיוטים, היו מחברים בקשות ופיוטים, שאתם יגן עלינו ועליכם, תחול כל הברכות של הפרשה, יעקב אבינו, תחול על ראשכם, עד כבוא עליון אמן.
לא אלך רשע على الأردمي تدري تبينو
Yeah.
חמודה יקרה Oh
כל יישר כוח למארגנים, לרועי בית הכנסת, כל מי שעשה פה בכל הדברים, זה בטח לא רק הגבאים, ולא רק העוזר שלו. יישר כוח באמת, רוח נהדר. אנחנו בעזרת השם התחלנו מסורת כזאת בפתח תקווה של בקשות במוצאי שבת, יצא לנו כמה שבתות. תהיו איתנו בקשר לגבי ההמשך. כבר לגבי שבוע הבא אנחנו עושים בעזרת השם בבית כנסת, ברית שלום של הרב אליהו כהן, באחדות. מחכים בתשובה לעלות. אין לנו מעבר, אין לנו פספורט. יש לנו כמה שבתות, בעזרת השם עד סוף השנה הזאת. נמשיך, המטרה היא בעצם השנה הזאת זה להכין את הקרקע לשנה הבאה בעזרת השם, שיהיה בצורה מסודרת, כל הגבאים, נעשה רשימה מסודרת בתחילת השנה, וככה אני מקווה שזה יזרום כמו שבמקומות אחרים בארץ. זה דבר אחד. דבר שני, כמובן, לבוא לשיר זה לא ככה, הולך, צריכים להכין את עצמנו ולהתקודם וללמוד. אז אם אתם לא יודעים, יש פה בפתח תקווה כבר שנה חמישית בית ספר לפייטנות, בית ספר לחזנות, בית ספר גם ירושלמית, גם אשכנזית וגם מרוקאית. איפה הבית ספר? בית ספר ממוקם בזליג בס בישורון בימי רביעי בין 6 ל-8. מי שרוצה ללמוד מוזמן בשמחה רבה. אנחנו נעשה את הקסדה עכשיו, נסיים בקסדה. קצת מאוחר, נסיים בקסדה. דה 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 ותשועת אדוני